حبيبي. يلا ان شاء الله يشمر وضحك. يلا يلا يا حظك والله ان شاء الله ما تزهير قلبت يلا ني شمرتي علي حاولا ني رجنتي حبون سير لبيجوع يوم دريمي الرسمية نمبر 1 يا سديم يلا أوه. يلا بابا دي زهير رجع بس مدبيك لحبوه إذا سيلفي كحا תראו, בעוד כל סיפור על איזה נער גבעות כזה או אחר שאמר דבר כזה אחר, צייר כך וכך גרפיטי, הופך להיות לפעמים גם פותח מהדורות ושידור מיוחד מפורדיס, אז מקור ראשון פרסמו שתחקירן יש דין, מר מורד ג'דאלה, מקפיד להלל מחבלים בעמוד הטוויטר שלו, למשל יחיא עייש, רוצחי גנדי, ותומך מחבלים בגלוי. על אחר מסתלם בסלפי עם, רוצה, עם, רוצה, עם ה, מי שניסה לרצוח את הרב עובדיה יוסף זצ"ל, וגם צריך לומר... שתכנן. שתכנן. לאחר חשיפת מקור ראשון הוא גם סגר את עמוד הטוויטר שלו, תגובת יש דין. יש דין אינו משתף פעולה עם מסע הרדיפה נגד ארגוני זכויות אדם. ואני שואל, למה אתה רודף ארגוני זכויות אדם? למה כל חייך מוקדשים לרדיף? באמת, עכשיו באמת, תגובה מבישה. מי שמגיב תגובה כזאת, זה אחד שאין לו מה לומר. זה הכל. חוץ מזה, רגע, מה אתה מתפלא? דרך אגב, אבל זה לא בטוח שזה שהוא מעלל מחבלים, שזה משפיע גם על הדיווחים שלו, על המינות של המחבלים. נכון, זה לא... לא, לא, זה לא, זה ככה את זה. יחי היה זה איש בזכותו... זה שהם לא היו אומרים כלום, שלא היו מגיבים. הרי אתם לוחמים בעבור זכויות אדם. מה הקשר ללחבק רוצחים? יותר מזה, יחי היה אחראי למותם של, אני לדעתי, מאות ילדים בפיגועים הפיגועים הקשים ביותר. זה לא משנה, הערבים יותר חשובים. לי יש מנהג, כשאני קורא טקסטים מהסוג הזה, אני קורא את הכותרת, ואז מיד רץ לסוף לקרוא את התגובה כדי להבין מה האמת פה. והייתי בטוח שבתגובה יש דין יגידו, לא, זה לא קשור, זה שהפעיל שלנו מצטלם עם הרוצח הזה, זה רק בגלל שהוא עבר ליד, והמצלמה תפסה אותו, ולא, אמרתי... הוא אדם פרטי. כן, ואני מגיע לקצה, ואני אומר, וואלה, לא מכחישים בכלל. לא מכחישים, מה אכפת? זה חושף אמת מאוד מאוד עצובה וכואבת, שהארגונים האלה יש דין, ועדלה, ואני גם מכניס בפנים את בצלם, ובוודאי שוברים שתיקה, פשוט חושבים שהמעשים האלה הם בסדר. זהו. אני באמת, אני...